הבוקר הזה 6:38 עכשיו, לא הכל דבש אצל רמי לוי. הארגון, הרשת שלו ייבאה דבש לישראל, ומכרה אותו בזול, 15 שקלים ו90 אגורות, אבל בדיקה שנעשתה מצאה שיש בדבש הזה שהוא לא טהור, כי יש בו סירופ סוכר, ועכשיו מוגשת נגד רשת שיווק השקמה תביעה ייצוגית. דנה ירקד שמדווחת. כן, בוקר טוב. תביעה ייצוגית בסך 45 מיליון שקלים הוגשה אתמול לבית המשפט המחוזי כנגד הטעיה לגבי הדבש שייבא רמי לוי מיוון. לקראת ראש השנה, משרד החקלאות אישר ייבוא של 500 טון דבש ללא מכס ל5 רשתות שיווק, אחת מהן רמי לוי, ומחר 900 גרם דבש ב-15 שקלים, התראיין על המחיר הנמוך, דיבר על כך שמדובר בדבש טהור. מועצת הדבש ביצעה בדיקה במוצר במעבדות איכות בגרמניה, ומצא כי במוצר יש סירופ סוכר, והוא לא דבש טהור, כפי שרמי לוי הצהיר. בוא נשמע את עורך הדין דוקטור גיא קרמי על התביעה. רמי לוי הבטיח לציבור לקוחותיו למכור להם צנצנת דבש בפחות מ-16 שקלים לכבוד ראש השנה. לשם כך הוא ייבא דבש בכמויות מחול, והבטיח שמדובר בדבש שעשוי כולו מדבש, 100%. בדיקות מעבדה שביצעה מועצת הדבש גילו שהמציאות היא אחרת, ואותו דבש במרכאות כפולות ומכופלות לא היה דבש טבעי כפי שצוין על גבי האריזה. מהסיבה הזאת, כיוון שרמי לוי למעשה הטעה את הצרכנים, הגשנו תביעה ייצוגית נגדו על כך שהוא דיווח מצגי שווא, הטעה את הציבור, פגע באוטונומיה שלהם. לשם כך אנחנו תובעים ממנו מיליוני שקלים. מטעם רמי לוי נמסר בתגובה כי הדבש עבר בדיקות של משרד הבריאות ומכון התקנים. המיליונר שהורשע